אוקיי, בואו נעשה שיעור על כיצד אנחנו מציבים פקודות הגנה על המניות שאנחנו בתוכם. המערכת עצמה היא מערכת הדמו שלי, הפעלתי אותה בשביל שאני אוכל להדגים לכם, אז בואו נראה איך זה עובד. יש לי 4 פוזיציות, אני מתחיל מההתחלה את כל ההסבר. יש לי פוזיציה ב-CY לונג, יש לי באינטל שורט על 200, CY לונג על 400. UPRO יש לי לונג על 600 מניות ו-X יש לי שורט על 300, יש לי גם סימן מינוס קטן כזה לפני הפוזיציה עצמה. מבחינת תנועת העכבר שלי, עכשיו אתם רואים את הכל זז? עכשיו, כל פעם שאני אעשה לחצן ימני, אני בעצם מקבל את מערך העבודה שלי על המניה. לחצן ימני על UPRO, אני עכשיו ב-UPRO. לחצן ימני על X, אני עכשיו ב-X. אני לא צריך לרשום שום דבר. CY לחצן ימני, אני ב-CY בלחצן ימני. וגם תשימו לב שהכמות מתעדכנת כל פעם לכמות הפוזיציה שלי. לחצן ימני על אינטל, אני בשורט 200. UPRO, אני בלונג 600. X, אני בשורט 300. עד כאן זה היה העבודה הנוחה עם החלון הזה, לחצן ימני, ואנחנו עוברים לגרף שלנו. אגב, אם אני אמחק את זה ולא יהיה פה כלום ואני אלחץ על P, ייתן לי את גודל הפוזיציה שלי ב-CY. עכשיו בואו ננסה להקים מערך הגנה על 4 הפוזיציות. כל פוזיציה שאני בלונג, אני אשים סטופ שהוא נמוך ממחיר השוק. אגב, אם אני רוצה גם לראות את הגרף של CY ודברים שכאלה, אני יכול לצרף אותו פה כרגע. אני אשים לכם את הגרף פה, שיהיה לכם את הגרף גם מול העיניים. אגב, אם אפרופו גרפים, נשים את זה פה. כל פעם שאני עושה לחצן ימני על מניה, גם הגרף שלה משתנה. כל פעם שאני עושה לחצן ימני, הגרפים משתנים. זאת אומרת, אני יכול אוטומטית להגיע לפוזיציה שלי ולראות את הגרפים שלהם. עכשיו, בואו נראה. CY, אני עכשיו נמצא איתה והיא במחיר של 13.05 ואני רוצה לשים עליה סטופ להגנה. איך אנחנו עושים את זה? אז בעצם אני עכשיו הולך למערכת, CY יש לי 400 מניות. אני בוחר פקודת הגנה שתהיה פקודת סטופ, זה יכול להיות ארקה S, זה יכול להיות נסדק S, זה יכול להיות נייט S, פקודת סטופ מרקט. בואו ניקח את ארקה S. פקודת סטופ שלי הלונג ב-CY תהיה בעצם למכור. ארקה S זה המפתח פנחס למצוא את הארקה S, ארקה S, נסדק S, כל דבר שיש לו S ונותן לך אחרי זה את פקודת המרקט. ואני לוחץ על סל, כי אם אני הייתי בלונג ב-CY, אני רוצה למכור מניות. CY אני בלונג, אז הפקודה תהיה סל. לוחץ על סל וקופץ לי חלון שאני צריך לאשר אותו, שאני יודע שפקודות סטופ מופעלות על ידי ציטוטים ב-level 1. אישור. ובחלון החדש שקופץ לי, אני בעצם ממלא את הפרטים. הסטופ שלי ב-CY יהיה למכור, שימו לב, פקודת סטופ אורדר, למכור CY 400 מניות דרך ארקה, פקודת סטופ מרקט, מחיר, היא כרגע ב-13.05, אני רוצה למכור אני רוצה למכור ב-12, נגיד 50. אני לא רוצה אז עכשיו לצאת מהפוזיציות, אני רוצה שהם יישארו, אז יש לי פקודת סטופ, 12.50, אם המניה תגיע ל-12.50 וכרגע ב-13, אז אני אצא. אוקיי. ושימו לב מה שקיבלתי. קיבלתי בעצם פקודה, אני אפתח אותה קצת, שאומרת, קודם כל accepted, הברוקר קיבל אותה, על CY למכור 400 מניות, הפקודה עדיין פתוחה, כי עדיין לא נמכרו לי 400 מניות האלה. הפקודה היא מסוג סטופ מרקט, ושלחתי אותה כאשר המניה הייתה במחיר של 13.05. אני מחכה אבל למחיר של 12.50. זה הכל. עכשיו, שימו לב שהפקודה שלי היא פקודה יומית, היא לא פקודה לאורך זמן, היא פקודה רק להיום. בסוף היום הפקודה תתבטל אוטומטית. אם הייתי רוצה פקודות GTC, זה כבר סיפור אחר, לא על זה אנחנו מדברים כרגע, בואו נדבר רק על פקודות להגנה בתוך יום המסחר. אז הנה פקודה אחת, בואו נסגור את החלון לפה, נעבור למניה הבאה, הפעם זה יהיה בשורט, פנחס זה יהיה קצת יותר מעניין עבורך, אינטל, לחצן ימני, גם הגרף עבר לאינטל וגם חלון המסחר עבר לאינטל.
ארקה S, ובגלל שאני בשורט, אז פקודת הסטופ תקנה לי מניות. אני לוחץ על buy, מגיע חלון אישור הפקודה. מאשר את החלון, מגיע חלון הצבת המחיר לסטופ. סטופ אורדר, buy אינטל, 200 מניות דרך ארקה, פקודת מרקט, המניה כרגע ב-27.20. אני רוצה לצאת בהפסדים כשהיא תגיע למעלה ל-27.50. 27.50. לוחץ על אוקיי. בואו נראה מה קיבלנו. פקודה ירוקה, כי זאת פקודה מסוג buy. accepted, על אינטל לקנות 200 מניות. עדיין לא קניתי אפילו מניה אחת, כל ה-200 עדיין בתוך הפקודה. הפקודה היא מסוג סטופ מרקט, שלחתי אותה דרך ארקה, ושלחתי אותה ב-27.50 להיות מופעלת, אבל שלחתי אותה כאשר מחיר המניה היה 27.20. זה היה לאינטל. בואו נתקדם למניה הבאה. המניה הבאה זאת תעודת הסל UPRO, היא כרגע ב-72.07. UPRO אני בלונג, 600 מניות, אני רוצה למכור בהפסדים. 72.07, אני רוצה לצאת למטה ב-$71, לדוגמה, או 71.50. 600 מניות, ארקה S, סל, חלון אישור, חלון הצבת המחיר, פקודת סטופ אורדר, למכור UPRO 600 מניות דרך ארקה, פקודת מרקט, מחיר 71.50. אישור. בואו נראה מה קיבלנו. קיבלתי, הברוקר מאשר לי, קיבלתי את הפקודה שלך על UPRO, למכור 600 מניות, עדיין יש לי 600 מניות למכור לך. הפקודה היא סטופ מרקט, 71.50, נשלחה דרך ארקה, כאשר המחיר המניה היה 72.07, אז שלחת את הפקודה, פקודה מסוג day. והמניה האחרונה, X. אני בשורט על 300 מניות, ארקה S, 300 מניות שורט, הסטופ יקנה לי מניות, אז אני לוחץ על buy, חלון אישור, חלון הצבת מחיר, המניה כרגע, הנה הגרף, buy, חלון אישור, חלון הצבת מחיר, המניה כרגע ב-18.40, אני בשורט עליה על X, אנחנו ב-18.40, אני רוצה לצאת במחיר גבוה, בואו נאמר שאני רוצה לצאת בהפסדים ב-18.80. ואוקיי, שוב, בואו נראה מה קיבלנו. קיבלנו פקודת הגנה על X, לקנות מניות, 300 מניות, פתוח 300, סטופ מרקט 18.80, זה נשלח כאשר המניה הייתה ב-18.41. עד כאן לגבי הצבת פקודות. עכשיו, איך אני מבטל פקודה, או איך אני משנה פקודה? נניח שאני רוצה לשנות פקודה על X, יש לי פקודת הגנה על 18.80, ואני רוצה לשנות את זה ל-18.90, אין לי שום אפשרות לשנות בתוך המערכת, אני לא יכול לעשות לחצן ימני ו-change, אני צריך לעשות רק cancel, או ללחוץ על X של הפקודה, ואז לשלוח פקודה חדשה. לדוגמה, אם אני רוצה פה 18.90, לוחץ על X, הפקודה התבטלה, היא כבר לא קיימת במערכת, ורשום לי cancelled by, רואים? בוטלה הפקודה לקנות. אגב, החלון הכחול הזה בעצם זה כל הפקודות שלי וכל הדברים שעשיתי מול הברוקר. אפשר ללחוץ פה ולראות את הריכוז של כל מה שעשיתי מול הברוקר. אז ביטלתי את הפקודה, ושוב, ארקה S, buy, אישור חלון, והכנסת מחיר, הפעם 18.90. ושוב, יש לי סטופ מרקט 18.90, דרך הארקה, שלחתי אותו כשהמניה הייתה ב-18.39, 300 מניות לקנות, והפקודה התקבלה. יש לי כרגע 4 פקודות במערכת, על 4 פוזיציות שלי במניות. עד כאן, תודה רבה.